ידיד נפש, אהבה חמה, משוך עבדך אל רצונך, יעוץ עבדך כמו אייל, ישתחווה אל מול הדרך, קרב לו ידידותך, מנוף עצוב וכל טעם, אדונה סביב העולם, נפשי חולת אהבתך, אנא אל נא רפנה בהערות לה, נועם זיווה, אז תתחזק ותתרפא, והייתן לך שפחת עולם. אז שלום לכם, ברוכים הבאים לפרשת השבוע. יחד עם ההכנות לשבת אנחנו כאן כדי להעביר לכם שבת עם הרבה נשמה. והיום בפרשת ויצא התארחו אצלנו חבר הכנסת לשעבר ומגיש הטלוויזיה שרון גל, שידבר על המעבר לפוליטיקה ובחזרה לתקשורת. הזמר הנפלא והמרגש דוד אור ישיר איתנו שיר לשבת. הסטנדאפיסט אמירם טובים ידבר על סולם יעקב ועל חלומות בכלל, ועוד הרבה הפתעות, מוזיקה טובה. בקיצור, ככה מקבלים את השבת. אז בואו נתחיל. יגאלנה ופרוס חביבי עליי את סוכת שלומך, תאיר ארץ מכבודך, נגילה ונשמחה הוא היה שדרן רדיו, כתב בהארץ, הכרתם אותו בלילה כלכלי, הוא אפילו הספיק להיות חבר כנסת, לפרוש אחרי 5 חודשים, לחזור לתקשורת. שלום לשרון גל. שלום גיא, בסדר. טוב, בלבלת אותי עם כל ההלוך חזור הזה. קורה, יש כאלה שיש להם מסלול חיים כזה. תגיד לי, היית בכנסת, איך היה שם? בוא נתחיל מזה. תשמע, היה מעניין, קודם כל היה מעניין, לראות את הדברים, איך שהם, אתה יודע, קוראים במסדרונות, במזנון, במליאה. שמעתי במזנון, כל האקשן במזנון. רוב האקשן במזנון. ההחלטות החשובות מתקבלות שם, אגב, הרבה שנים. אבל היה גם קצת מתסכל. למה מתסכל? כי אתה מבין שאתה מגיע לזירה שצריכה להיות הזירה הכי משפיעה במדינה, או בין המשפיעות, נגיד יחד עם הממשלה, ואתה מבין שבסופו של יום זה לא ככה. קודם כל, בגלל כל הבעיות המבניות שיש כאן באופן שבו הדברים מתקבלים, הייתי אומר עודף הכוח של היועץ המשפטי לממשלה, בכלל של יועצים משפטיים למיניהם,
והעובדה שאתה יודע, יש מין שמור לי ואשמור לך יותר מדי... פוליטיקה פנימית מושרשת קטנטנה, ובדברים שנוגעים בסופו של יום לחיי אדם. אני חשבתי שצריך להתעלות מעל הדבר הזה. אני מדבר על חוק עונש מוות למחבלים שניסיתי להעביר, אני מדבר על החוק למניעת הסתה. אז מה, התאכזבת מהסרבול של הדבר? הגעתי למסקנה... אתה זוכר את הרגע הזה שהגעת למסקנה הזאת? אני זוכר רגע של שבר גדול בהצבעה על החוק למניעת הסתה, שהמטרה שלו הייתה לגרום לכך שחברי כנסת כמו אחמד טיבי וכמו חנין זועבי וכמו בסל רטס, שמסיתים מתוך הבית ומסיתים בדפי הפייסבוק שלהם, מסיתים בפעילות היומיומית שלהם, לא יוכלו להיבחר לכנסת, כי אנחנו דמוקרטיה, אבל יש גבול לחופש השיסוי וחופש הביזוי וחופש ההסתה שאפשר לתת. כן. ושם ראיתי שגם הימין לא התגייס, וגם השמאל עשה מין תרגיל כזה של התגייסות ועמידה מחוץ לדלתות, ברגע שהיושב ראש לחץ על כפתור ההצבעה, כולם נכנסו פנימה, פשוט הפילו את החוק הזה, בעצם נתנו רשת ביטחון לאותם מסיתים להמשיך להסית. והיה 41-38, ואני זוכר שאני אומר לעצמי, איך יכול להיות דבר כזה? ואתה רואה שחודשיים, שלושה אחר כך באמת גל טרור נורא שעובר על כולנו, שאגב, הדלק שלו מתוך ההסתה בין השאר של אותם אנשים, מעבר לחמאס ולפתח ולכל אותם גורמים. אז נראה לך בקיצור שברמה התקשורתית תצליח להשפיע יותר? להזיז דברים יותר? אני חושב שקצת צריך להתאים ציפיות למציאות. אני מרגיש הרבה יותר נוח להיות כאן, אני מרגיש הרבה יותר נכון לעשות עכשיו את מה שעשיתי הרבה שנים, את התוכנית הכלכלית. שאתה הולך לעשות את זה כאן בערוץ 20. נכון, זה יתחיל ב-22 בנובמבר. שיהיה בהצלחה. תודה רבה. אנחנו נקרא לזה כלכלי בלילה. ולא לילה כלכלי. כלכלי בלילה זה המקור. ונקווה, אתה יודע, שנצליח, בעזרת השם. אני אומר, אתה יודע, פעם אמרתי שאם, אמיר פרץ אמר שאם כל אחד שהוא רואה ברחוב אמר לו שהוא יצביע לו, באמת היה מצביע לו, הוא היה בקלות ראש ממשלה. כן, אני אומר לך שאם כל אחד שאמר לי בשנים האחרונות, התגעגענו לתוכנית הכלכלית שלך, באמת יבוא ויראה אותנו, אנחנו נשחק אותה. טוב, שרון, אני אצפה בך. אני אשמח מאוד. תגיד רגע, גדלת בבית שומר מסורת, נכון? בית שיש בו הרבה כבוד למסורת. שמע, קידוש תמיד היה, הקפדנו על זה תמיד. עם השנים גם הדלקת נרות. וארוחת שבת... אם אני זוכר אותך, הרי כשהתחלת בערוץ 10, היית עם כיפה על הראש, לא? כן, תראה, המשפחה של אבא שלי היא משפחה, רובם דתיים. אבא שלי ואחיו קצת פחות. אז לא גדלתי בבית דתי. אבל בוודאי שהמסורת הייתה מושרשת מאוד בגלל בית אבא. דרך אגב, גם אצלנו, רועי ואני, רועי אח שלי, הכרת אותו? כן. אותו דבר, אבא שלו היה גבאי בית הכנסת, הוא וסבתא שלי שמרו מצוות, דתיים. כן, כן, גם סבתא שלי, אמא של אבא וסבא שלי, שהיה רב בבית כנסת, והמשפחה שלו באמת, אתה יודע, באמת מאוד מאוד דתיים. ותשמע, אצלי בבית גם מקפידים מאוד, גם על קידוש, גם הרגע הכי מרגש בשבוע זה שהבת שלי, אתה יודע, בת 10, עומדת ככה מול נרות שבת ומדליקה. אוי, מה ידע, זו תמונה מרגשת. ותשמע, ועומדת דקות ומבקשת ומתפללת, זאת לא רק הברכה. זה גם, וכל פעם היא באה ואומרת לי, אבא, התפללתי עליך. בת 10, אה? כן. לראות ילדה בת 10 שלך עם הרגע ההתייחדות הזה, וגם היא אומרת לך, אבא, התפללתי עליך, זה נורא מרגש. כל ערב שבת, כן, ואני תמיד מקפיד להגיד לה באיזה שעה, ושלא תפספס את זה, וזה נורא חשוב לה. היא שומרת שבת. כן, היא שומרת? כן, שומרת שבת. עומדת בניסיונות קשים, כי, אתה יודע, לא כל הבית שומר שבת. אז היא מעמידה אותך, אבא, אל תיגע באור, אבא, אל תיגע. לא, היא אומרת לי, היא לא אומרת, אבא, תדליק את האור, אני לא יכולה להיכנס לפה, כי האור לא דולק, אתה מבין? וכשיש טלוויזיה, אז רק אם אני רואה, אז זה כאילו, בקיצור, נורא מקפידה, ואין שום סיכוי שתוציא אותה, גם שהייתה קטנה יותר, לנסוע לאנשהו, גם אם תבטיח לה הפתעות ומתנות, ונעבור פה גם שהייתה בת 7 ו-6. מאיפה זה בעלה, אתה חושב? קודם כל, היינו בית שומר שבת, ואימא שלה עד היום שומרת שבת, אז זה נורא חשוב לה, נורא חשוב לה. מקסים, מרגש. זה מדהים בעיניי, כן. שרון, צופים יקרים, בשבת הזו יקראו בכל בתי הכנסת בארץ ובעולם את פרשת ויצא, שנפתחת ביציאתו, שלא לומר במנוסתו, של יעקב מאחיו עשיו. בהמשך, סיפור אהבה בלתי אפשרי בין יעקב, רחל ולאה, וכמובן לידת 12 הילדים, הלוא הם 12 השבטים, וזה רק על קצה המזלג. שרון, מה הדבר העיקרי שאתה לוקח איתך עם פרשת ויצא? תראה, אי אפשר שלא להתרשם מהעקשנות של יעקב. עבודה קשה של שנים,
וגם כשהוא מקבל את לאה, הוא עדיין ממשיך לעבוד, והוא לא מוותר, והוא נלחם, ואתה יודע, באמת, נחישות ודבקות במטרה בצורה מופלאה. אבל אני חושב שבסוף, כשהוא שם את הגבול ללבן, הוא אומר לו, עד כאן. כשהוא רודף אחריו, עשיתי, עבדתי, לא תמיד שילמת, לא תמיד נתת, עכשיו אתה עוד רודף אחריי, כשאני, שתי הבנות שלך, שתמורת שתיהן, עשיתי כל השתדלות אפשרית, ושם באמת, אתה יודע, מגיעה הפריצה הגדולה, ואתה רואה שההתעקשות הזאת השתלמה. אבל גם היכולת הזאת לשבת ולעבוד ולהתאמץ... תראה, כי הוא מוכיח פה איזה יכולת סיבולת. כשאתה מסתכל מהצד, אתה אומר, תראה, הוא מרמה אותו, הוא מחליף לו את האחות. הוא אומר לו, אוקיי, אתה רוצה, אז תעבוד עוד 7 שנים. ויעקב כל הזמן נשאר כאילו באיזה מקום פשרני כזה, והוא ממשיך, ואתה שואל את עצמך, איך הוא לא דופק על השולחן, ואומר, די, עד כאן. גם כי הוא האמין, והוא ידע שהוא, אתה יודע, באיזושהי השגחה, אני חושב, כן? וגם כי כנראה, או לא כנראה, לפעמים, אולי אתה גם מכיר את זה מהחיים, כל מיני דברים שקרו לך, יש דרך שצריך לעבור, ואין קיצורי דרך. וגם כשאתה יודע, מכבידים עליך ועוד מכה פה, ועוד מכה שם, אם אתה באמת הולך ואתה נחוש ואתה מאמין במה שאתה עושה, אני חושב שבסוף אתה מגיע. כן. זה אולי איזה מסר כללי כזה מהפרשה. לגמרי. למרות שכשאני מסתכל על זה, אני יכול גם, אתה יודע, לקחת את זה למקום של... אנחנו בחיים בכל מיני סיטואציות, פוגשים אנשים, עימותים, מתחיל היום, אתה מתחיל עם ים של בעיות. אתה אומר, איפה אני שם את הגבול? ואיפה אני לא סופג, סלש, מרצה? איפה אני מעמיד את האנשים בגבול הזה? ואני חושב שיעקב דווקא הוא נותן לנו סוג של הוכחה, שלמרות כל מה שהוא עבר... לספור עד 10. כן, ספר עד מיליון. ספר עד מיליון. בסוף הוא יוצא עם 12 ילדים, 12 שבטים, ברכוש גדול. נכון. זאת אומרת, יש פה איזה מסר שדווקא... הכוח באיפוק, אתה אומר. ביכולת להכיל, בסבלנות, נכון? לגמרי. עכשיו, כשיעקב מחליט בפעם הראשונה לענות ללבן, כן? הוא מתחיל איתנו אחרי 14 שנה, עכשיו, אתה מצפה שהוא יתנפל עליו, והוא ישפוך עליו וייתן לו באבי אביו, והנה אנחנו קוראים, ויחר ליעקב וירב בלבן, ויען יעקב ויאמר ללבן, מה פשעי? מה חטאתי? כי דלקת אחריי. אתה יודע, לא חשבתי על זה קודם, שאתה אומר את זה עכשיו, אני חושב דווקא המילה הכלה קופצת לי, כי אתה מכיל ואתה מכיל ואתה מזמין עוד ועוד ועוד ועוד. אולי זה דומה למצב המדיני-ביטחוני שלנו היום. וזה הדבר הכי נורא שאנחנו, אני חושב שאנחנו מביאים על עצמנו. וגם דיברתי על זה המון בכנסת. ברגע שאתה דופק על השולחן, ברגע שאתה מפסיק להכיל טרור, אני חושב שברגע שאתה נחוש, ברגע שאתה באמת מאמין בצדקת דרכך, זה שלי פה. זה שלי, מותר לי לעלות להר הבית, מותר לי להתפלל, מותר לי בטח להיות בכל מקום בירושלים, בטח בחברון, זה שלי, מכוח זה שאני מאמין בזה באמת, זה שלי. ואני הצד המותקף, ואני לא מוכן להיות צד מותקף יותר, ואני נלחם בכל הכוח בטרור, שם יהיה רגע המפנה. זה תהליך קשה, אבל לא יכולת, המוכנות הזאת להכיל, והמוכנות הזאת לספוג, והרפיסות מול כל הדבר הנורא הזה, אתה רואה שזה מביא עוד ועוד. ושים לב, ברגע שהוא שם לו את הקו, אומר לו, דיר בלק, עד כאן. אז פתאום הוא לבן מתרכך, ונכון. שרון, נמצא איתנו באולפן הרב זיו קצבי, שייתן לנו את הזווית של תורת הקבלה על הפרשה. שלום זיו. שלום וברכה, ברוך השם מצוין. זיו, אני קורא לך לכאן, כי בפרשה מסופר לנו על האחיות רחל ולאה, ואפילו התורה משווה ביניהם, ואני מצטט. וללבן 2 בנות, שם הגדולה לאה ושם הקטנה רחל, ועיני לאה רכות, ורחל הייתה יפת תואר ויפת מראה. ויאהב יעקב את רחל. כל כך יפה. בקיצור, יעקב, הוא פשוט לא עמד ביופי שלה. אני אומר, כאילו, מה, הוא הלך רק אחרי היופי, האהבה כזו גדולה, רק בגלל שהיא יפה? אז האמת, לא הרבה יודעים, אבל רוב המפרשים טוענים בכלל שלאה ורחל היו תאומות. יש לזה הרבה סימוכים והסברים. אגב, זו אחת הסיבות שאפשר היה להתבלבל בין שניהם בכזה מעשה תרמית קטן. אבל באמת שלה, מה יעקב מחפש בהן? אז אם תשים לב טוב, התורה אומרת שהייתה יפת תואר ויפת מראה. לא על הרבה נשים בתורה נכתב התואר הזה, ולמעשה תורת הקבלה מסבירה שמה שמדובר פה זה על יופי פנימי ויופי חיצוני. זאת אומרת, אצל רחל... אז מה זה יפת תואר? רחל הייתה סוג של שלמות. זאת אומרת, ברחל ראו שלמות בכל דבר שהיא עושה. התואר זה המידות הפנימיות שלה, והמראה זה המראה החיצוני שלה, שבא באופן של השתקפות ליופי הפנימי שלה. בכלל, מוסבר שהגוף של האדם הוא בעצם ציור של הנפש שלו.
מכאן הגיעה כל התורה של חוכמת הפנים וחוכמת כף היד, שאנחנו לא מרבים להתעסק בדברים האלה, אבל הגוף שלנו בעצם משקף את מבנה הנפש שלנו. רחל הייתה יפה באופן שהיא הייתה למעשה מושלמת בכל מה שהיא עושה. ויעקב, כמו שדיברתם קודם, הוא מגיע כדי להקים את עם ישראל בעצם בחרן, יעקב מחפש סוג של שלמות להידבק בה. הוא עצמו היה יעקב איש תם, יושב אוהלים, הוא היה צדיק, הוא מצא אותה שהיא מושלמת, והוא אמר, יופי, יש כאן חיבור מדהים. אני עם כל הכוחות שלי, והיא עם השלמות שלה, אנחנו מתחברים יחד, ומביאים לעולם עם של מושלמים. אבל בסופו של דבר אנחנו רואים שאלוקים חשב אחרת. והמציאות סביבה את זה אחרת. שרון אמר קודם שגם אם מרמים אותך וגם אם עובדים עליך, יש כנראה גם איזשהו משהו שמימי שמזיז את המהלכים, וככה זה באמת היה. מה היה צריך ללמוד לדעתך יעקב במסע האיסורים הזה? יעקב קיבל בעצם את לאה כי הוא היה חייב לקבל את לאה. כי מציאות שהיא רק רחלית, היא פשוט לא קיימת. מציאות של אוטופיה מושלמת, של החלום, איך שאתה רואה אותו, היא מציאות שאליה צריכים להתעורר. ובאמת זה מה שקורה ליעקב אבינו. ויהי בבוקר, והנה היא לאה. הוא קם בבוקר ובהפתעה הוא רואה, וואו, זה לא מה שחשבתי. ראית, גם אצלך זה לא היה בדיוק מה שחשבת. אנחנו חושבים על איזה חלום, על איזה משהו שאני אעשה ואני אהפוך, ואתה באמת רוצה להגיע אל השלמות, ואז הוא מקבל את לאה, ולאה זה מלשון לאות, עייפות, תלאות. לאה מבטאת למעשה את הקושי שבעולם, עיני לאה רכות, כי לאה הייתה בוכה, ולאה בעצם מסמלת את ההתמודדות הקשה עם העולם, ובאים ליעקב ואומרים לו, תשמע, אז נכון, יהיו בעם ישראל גם את הצדיקים השלמים וכולי, אבל עיקר העם, ועיקר העבודה בעולם זה עבודה קשה וסיזיפית, זה התמודדות עם הלאות ועם הקושי, לא עם החלומות הרחוקים, לא עם הפנטזיות שלנו, וכל בן אדם שחלם חלום מאוד מאוד גדול, אז ברגע שהוא מגשים אותו, הוא רואה שזה לא בדיוק כמו שהוא חלם. כן. כולנו לא קמים בבוקר ומגלים את לאה. כן. זאת אומרת, צריך לעבוד, זה לא הכל כמו שאנחנו רואים ברומנטיקה, הכל קל, הולך מההתחלה עד הסוף. אני רוצה לדבר איתך על לאה. כי, אתה יודע, חשבתי הרבה על נקודת הראות של לאה. סך הכל הבחורה הזאת עברה סוג של השפלה. אתה יודע, לא אוהבים אותה, לא רוצים אותה, היא סוג של פשרה, ובכל זאת לאה הופכת להיות, אתה יודע, האמא של רוב עם ישראל. ממש ככה. אז לא רק האמא של רוב עם ישראל, אם תסתכל גם על חייו של יעקב, אז את מרבית חייו הוא חי בסופו של דבר עם לאה. כי רחל מתה בדרך בזמן לידת בנימין, הוא מגיע לארץ עם לאה, רחל לא נכנסה אפילו לארץ ישראל, את מרבית חייו הוא חי עם לאה, וגם בסופו של דבר הוא נתמד לצד מי? הוא נתמן גם לצד לאה במערת המכפלה, זאת אומרת, מערת המכפלה שהכריחה אותו בעצם, זוגות, הכריחה אותו בעצם לבחור כביכול בין רחל לבין לאה, הוא מבין כבר שהבת זוג שלו גם לעולם הבא זו דווקא לאה, ולמה זה באמת ככה? כן. כי שוב, כי עולם החלומות שלנו, העולם של השלמות והפנטזיה, הוא באמת עולם שאנחנו צריכים אותו. כל אחד מאיתנו צריך לחלום על היפת תואר ויפת מראה, לא על האישה שהוא ימצא יפת תואר ויפת מראה. אתה צריך לחשוב על הגיא יפה התואר ויפה המראה, ושרון היפה תואר ויפה מראה. כל אחד מאיתנו צריך שיהיה לו בחזונו, בחלומו, את האני השלם שלו. את איך אני כשאני מושלם, את איך אני נמצא כשאני באמת ממצא את כל הכוחות שלי, את כל היכולות שלי, את כל הפוטנציאלים שלי. אני צריך לקבל על עצמי שאני לא תמיד מושלם, ויכול להיות לי גם כישלונות. וגם אני יכול למצוא בעצמי את הרשע או את הלא טוב, זה מה שאתה אומר? זה כבר לאה. כי השלם כולל את הכל. זה כבר לאה. המציאות של רחל זה אומר שאתה צריך לראות בעצמך את האני השלם שלך, לצפות אליו, לשאוף אליו. בשביל זה יעקב עבד. יעקב עובד ועובד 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 מתוך איזשהו חלום, מתוך איזשהו רצון להגיע לאוטופיה מושלמת, ועל זה הוא עובד ועל זה הוא מתאמץ, וכל אחד מאיתנו צריך את זה. יעקב לא עובד קשה בשביל הלאה. הוא עובד קשה בשביל רחל 7 שנים, ואחר כך הוא משלים עוד 7 שנים שוב בשביל רחל. העבודה הקשה היא כדי להגיע לחלום. אבל צריך גם לדעת לחיות עם המציאות, כי אם נחיה רק עם החלומות, אז אנחנו נקום בבוקר, וכשהחלום לא יוצא כמו שרצינו, כשהחלום מתנפץ, אנחנו נתרסק לרסיסים ולא תהיה לנו תקומה. ולכן צריכים גם רחל וגם לאה, כל אחד צריך גם לדעת לקבל את עצמו, למרות שהוא עדיין לא מושלם. וואו, טוב, חזק מאוד. חזק וברוך. הרב זיו קצבי, תודה רבה, חזק וברוך. שרון גל, הרבה הצלחה בתוכנית. תודה. תודה. כלכלי בלילה. כאן, בערוץ 20. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, ומיד אחריה אמירם טובים ידבר איתנו על חלומות ועל סיוטים, ודוד דאור הנפלא ישיר איתי. הפסקה קצרה, אל תלכו לשום מקום, כבר אנחנו חוזרים.
עוד מעט ננסה ללמוד מהפרשה על הסגולות לפוריות, ודוד האור יכניס אותנו לאווירת קדושת השבת. אבל עכשיו אני שמח לארח את הסטנדאפיסט אמירם טובים. מה עניינים? הכל בסדר, נפלא. יופי. אז ספר לי קצת, איך נראית השבת שלך? היום השבת קצת שונה, מכיוון שעברנו לגור ליד ההורים שלי, אז בדרך כלל זה אצל ההורים שלי, בנס ציונה, באים כל הנכדים, ארוחת ערב ככה שאמא שלי עושה, בישולים כאילו הכי טובים שיש. ברור, איזה מוצא אתם? תימני, ברור. אוכל טעים היא עושה, ויש הרבה נכדים, אז אתה יודע, שרים, רוקדים, יש תחרות ריקודים בין כל ה... יש הרבה שירים אצל התימנים, נכון? בקידוש, המוזיקה היא מאוד דומיננטית. כן. ואיך השבתות בילדות נראו? אני מוכן לשלם כל סכום שבעולם לחזור להיות באמת? כאילו עכשיו בשבת אצל ההורים של אמא שלי. למה, היה מצחיק? זה היה, אי אפשר להסביר את זה. קודם כל שהייתי נכנס לבית כנסת עם כל האחים, היינו 4 אחים, סבא שלי היה מנפח את החזה ככה, הגאה, שפתאום יש לו 4 נכדים שבאים להתפלל איתו, ואז את כל הדרך ברגל עד לסבתא, שגם היא הייתה מכינה על פתליות כאלה, אתה יודע, זה אוכל שמתבשל כזה לאט. תבשילים כאלה מדהימים. וגם שם היינו שרים ככה בסוף הארוחה, חוויה שאי אפשר לתאר. מה, איזה שירים, איזה פיוטים בדרך כלל? הכל, סבא שלי היה... מה, אתה הכי זוכר? מה קופץ לך? לא כזה זוכר, אני גם לא יודע לשיר, למרות שאני תימני, אבל הכל, איך תימני ולא יודע לשיר? זהו, זה דילג עליי. אבל היה הרבה שמחה, ואני הייתי גם הנכד האהוב על סבא שלי, כי הייתי כזה הכי מופרע, והוא היה אומר, חנך הנער על פי דרכו. כאילו, לא, אל תכנסו איתו ראש בראש. תראה איזה סבא חכם. הוא היה יושב כזה לידי, כי הייתי אוכל בידיים, זה היה מפריע להורים שלי, אז הוא היה ככה אוהב את זה, הוא היה נושך אותי מרוב אהבה. אני עד היום נושך את הילדים שלי, כמו שהוא היה נושך אותי. מה אתה אומר? תגיד, יש לי כמה חברים סטנדאפיסטים, אני יודע, אני מכיר את זה, את העולם הזה שלהם, שהם יכולים ללכת ברחוב ופתאום, אחי, תספר בדיחה. עכשיו אתה יכול להיות בהכי דיכאון, אחי, אין לך כוח לזה, אבל... לא משנה באיזה מצב אתה. מה, יש לך איזה משהו כזה קיצוני שקרה לך? תראה, תמיד עוצרים אותי ותן בדיחה, בדרך כלל אני מפיל את התיק על הבן אדם ששואל, אמרתי לו, תן אתה, כאילו, אתה יודע, אני עושה את זה ביום יום, זו העבודה שלי, תן אתה, אבל תמיד יש לי איזה בדיחה בשלב, שאם אני רואה שהבן אדם ממש לא עוזב אותי, אז אני תמיד כאילו, יש לי את הבדיחה הפשוטה על תימנים, כאילו. נו, תן בדיחה. אני יודע שגם אתה רוצה. אני אומר, למה תימנים לא עושים טעויות? כי על טעויות משלמים. הוא צוחק, סגרנו את הפינה ויאללה. אתה מבין, ושנים אמרנו שהפרסים קמצנים. בסוף אנחנו מבינים שהתימנים לקחו את הכל. טוב, אמירם, קצת רצינות, קצת ניצוק תוכן. הפרשה שלנו נפתחת באחת התיאורים המפורסמים ביותר בתנ"ך, חלום יעקב, ואני רוצה לצטט לך. ויחלום והנה סולם מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיימה, והנה מלאכי אלוהים העולים ויורדים בו. אתה חולם בלילה? אני חולם בלילה. זוכר את החלומות וזה? כן, יש לי סיוט אחד שמלווה אותי כבר המון שנים. אני למדתי כאילו בתיכון, הוצאתי בגרות מלאה, אחרי זה המשכתי י"ג, התנדבתי ליחידה מובחרת, ואחרי זה למדתי לתואר ראשון. וכל הלימודים שלי, אנשים עזרו לי, זאת אומרת, לא הסתדרתי לבד. או שהעתקתי, או שצילמו לי את החומר, זאת אומרת, לא שרדתי את זה לבד את התואר הראשון. ועד היום כאילו, אני חולם שאני כאילו לומד, ואין לי את הצילומים, הגעתי לא מוכן למבחן, החבר שאני צריך להעתיק ממנו לא הגיע. אז כאילו מצאתי לזה פתרון, אני לוקח פשוט את התואר הראשון, אתה יודע, את התעודה, ואני ישן איתה. ואז הסיוט הזה כבר כאילו עזב אותי. ומה שיותר מצחיק זה שאשתי חולמת חלומות, נגיד יש לה חלום רע, ואני אשם, אני לא הייתי לא בסדר, היא קמה וכועסת עליי. גם אשתי ככה, אתה יודע. כן, היית לא בסדר, לא עזרת לי, אמרתי לה, זה חלום שלך. היא כועסת, אני מזמן, למה את כועסת עליי? לא עזרת לי בחלום. חלמתי עליך בלילה. אבל מה אני אעשה שחלמת עליי בלילה? הזכרת לי, אפרופו ציונים, משהו, אני לא יכול להתעלם מזה, אבל אני זוכר מבחן אחד בתנ"ך דווקא, שישבתי ליד החרשן של הכיתה, העתקתי ממנו את כל המבחן, ואז אנחנו מקבלים את התשובות, ואז אני רואה 72, אז אני מבסוט, קיבלתי 72, ועל ה-72 פתאום יש קו אדום, ומתחת 36. היא חילקה לי 36, ולא 36. יפה מאוד. הבנת? טוב שלא העתקת את השם, יש כאלה שמעתיקים את השם. לגמרי. תראה, אפרופו סולם יעקב, קראתי על זה קצת וראיתי משהו מאוד יפה. הרי יעקב בורח, נכון? הוא במנוסה מעשיו. וכאילו יש פרשנות שאומרת שכל הדרך הוא היה במחשבה, אולי לא הייתי צריך לעשות את הדבר הזה, לא הייתי צריך לרמות, כן. לא הייתי צריך לקחת לו את הבכורה. היה הרבה איסורים, אולי אלוהים כועס עליו, וכאילו אומרים שם שאולי דווקא החלום הזה בעצם בא להרגיע את יעקב ולהגיד לו, הכל בסדר, אלוהים איתך, אף אחד לא כועס עליך. אתה מכיר את זה בעצמך, שאתה מקבל איזה חלום שדווקא יכול להרגיע אותך, או לתת לך איזה אישור למשהו שהיית צריך? אני חולם הרבה על אחי, זיכרונו לברכה. הוא מבן למשפחה שכולה, הוא נהרג כשהוא היה חייל. ומדי פעם, כאילו, אני כאילו מרגיש שלא נפרדתי ממנו, ולא יצא לנו הרבה לדבר, אז לפעמים הוא מגיע אליי בחלום, כאילו, ואני מבלה איתו.
וזה, כאילו, אני קם פתאום עם חיוך, למרות שדי הוא איננו, אבל עצם זה שאני חולם עליו, זה מין כאילו מרגיע אותי. הוא היה הבכור. וואו. אז בן כמה היית כשהוא נפטר? הייתי בן 18, ממש ערב הגיוס, הוא היה בן 20. אז הייתם קרובים, אז הגילאים זה כן, כמו כן, החברים כן. הכי טובים כזה. כן. והוא היה כל הזמן, כאילו הייתי ילד מופרע, והוא היה תמיד מגן עליי, נגיד שהוא היה לו רישיון כבר, והייתי צריך את האוטו, ההורים שלי לא סמכו עליי, אז הוא היה נותן לי את האוטו, וכאילו, בהכל היה עוזר לי. ועד היום כזה אני חולם עליו, למרות שאני כבר מבוגר, והוא עדיין בן 20, אבל איכשהו זה סוגר את הפערים בינינו. וואו, מרגש. אז בחלומות שלך הוא נשאר בן 20. נשאר בן 20, אבל עדיין, כאילו, אחי הגדול. בחלומות אני מספר לו על המשפחה שלי, על הילדים שלי, וכאילו, דרך זה אנחנו עדיין חברים, ולא נפרדנו למעשה. מהמם, מרגש. אתה יודע, לא דיברנו על פה זה החיות, כן? על התסבוכת הזו של יעקב עם לאה ורחל. תראה, בסוף הוא עוד יוצא גם עם 4 נשים וגם עם רכוש רב. מה אתה חושב שאתה היית עושה במצב הזה? תשמע, קודם כל, עצם זה שאתה אומר 4 נשים ורכוש רב, זה לא מתקבל, כי נשים עושקות אותך, אתה יודע. אני יודע שאשתי אומרת לי שאין לה מה ללבוש, בחודש הקרוב לנו מה לאכול. כאילו, היא תבזבז הכל על הבגדים. אבל כן, אתה מדבר על זלפה ובלעה, נכון? כן, כן, כל הלהקה כאן. תשמע, עצם זה שהוא שורד 4 נשים, אני רואה את ההורים שלי, הם נשואים כבר איזה 44 שנה, ובאמת, נשים מדברות יותר, אתה יודע, זה מדעי. גבר מדבר ביום 1,500 מילים, אישה 20,000. כן. ואני רואה את ההורים שלי, ואמא שלי חופרת לו. כל שבת אני רואה... הוא סבלני? אז אני שאלתי את אבא שלי השבוע, אבא, איך אתה עומד בזה? מה סוד הקסם? הוא ענה לי, מה? אז תחשוב שיש לך עוד 4 נשים בכלל כאילו חפירות. האישה היא רק, איך שאתה חוזר, יש לה את המשפט, יש לי חדשות בשבילך, ואז היא פותחת במבזק על מה שעבר עליה כל היום. אז הוא התמודד עם 4 נשים, כל הכבוד ליעקב. כל הכבוד ליעקב. אמירם טובים, תודה רבה יקירי. בכיף. אתה יודע, מסופר הרבה על יעקב, רחל ולאה. המשולש הבלתי אפשרי הזה. עכשיו אני רוצה להשאיר לך שיר משפחתי. שב, תשמע, מקווה שתהנה. אתם יודעים, התורה כמעט ולא מספרת איך יעקב הרגיש באותו ליל כלולות. הוא מתעורר בבוקר והוא מגלה שבמקום רחל אהובת נפשו, הוא מוצא לידו את לאה, את אחותה שהוא פחות רצה. מה חלף בראשו? מה הוא רצה להגיד לרחל, לאבא שלה, על אותו מעשה מרמה? אז אמא של רוי ושלי, שרי, היא גם כותבת, וכותבת שירים מאוד מאוד יפים. היא לקחה את הסיפור הזה וכתבה ממנו שיר, היא נתנה אותו לרוי, שהלחין, וככה נולד השיר המשפחתי שלנו, שנקרא 7 שנים. 7 שנים לעבוד בשבילך, ולבסוף לקבל רק את לאה. 7 שנים לראות את דמותך ולחלום, לחלום לא עליה. 7 שנים לעבוד בשבילך, ולבסוף לקבל רק את לאה. 7 שנים לראות את דמותך ולחלום, לחלום לא עליה. ואת ידעת רחל, ראיתי זאת בתוך עינייך, ואת שתקת רחל, תבית חייך, בתכחייך, כיסית פנייך בירעלה, ונצצו רק 2 עינייך. את תשלמי היטב בעצב שנות כל נעורייך. אך אם היא תחלקי יצורך בת אדם, עוד תריסה ירחים כפול 7, בודדה וכואבת, חונקת דמעה, לעולם לא תוכלי, לא לטבע. את מיטתי קצת את ואביך בשחור עליי, בלט אלבון וכאב ובמרמה עשיתם חיל. חלמת עליה כי חשבת רק עליה, ידעת כי לא יבוא זה שיגאל את בתוליה. 7
שנים לעבוד בשבילך ולבסוף לקבל רק את לאה. 7 שנים לראות את דמותך ולחלום, לחלום לא עליה. 7 שנים לעבוד בשבילך ולבסוף לקבל רק את לאה. 7 שנים לראות את דמותך ולחלום, לחלום לא עליה. אז אם שרנו על היחס המורכב בין רחל ללאה, בואו נדבר רגע על המתח המרכזי שהיה ביניהן, המרוץ להיריון. בזמן שלאה יולדת בן אחר בן, ודווקא רחל האהובה לא מצליחה להיכנס להיריון. מחכה לי שם אורחת מאוד מאוד יקרה, דוקטור חנה קטן, מומחית בגינקולוגיה, פריון ומילדות. אני בדרך לשם. אז רחל לא הייתה לבד בציפייה הזו שלה לילד. אנחנו מכירים את זה גם מדודה של רבקה וגם משרה אימנו. המתינו עשרות שנים להיפקד בפרי בטן. איך זה מוסבר? לי דווקא זה נראה מאוד מאוד הגיוני, כי אני חושבת שאפשר להסתכל על נושא הפריון כברכת השם. התורה מנסה להגיד לנו שזה לא דבר שהוא ברור מאליו, זה דבר שצריך להתפלל עליו ולייחל עליו, ואז זוכים גם לנשמות גבוהות. האבות שלנו היו נשמות גבוהות, כי התפללו עליהם, חיכו להם, ייחלו להם. זאת אומרת, זה שיעור של תפילה? גם, אני כי חושבת קראתי איזו שהכרת פרשנות הטוב. שאומרת שבעצם הסיבה של העקרות הזמנית הזאת, הקדוש ברוך הוא אומר, אני רוצה לחזק את התפילה של אותן נשים. כתוב, רחמני לי בבית, הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב, הוא רוצה להרגיש את הקשר החזק והחם איתו. ואין כמו התפילות של האימהות שלנו, בעיקר האימהות התפללו, האבות כמעט ולא, היו קטעים בעניין הזה. לא, יש את העניין של יעקב ורחל, עם עין מתה אנוכי, ואז הקדוש ברוך הוא גוער ביעקב, שלא מוכן כל כך להתפלל, הרי בנים יש לו. הם נמצאים שם, הם תורכים. זאת אומרת, זה לא משהו גנטי. לא, לחלוטין לא. קודם כל, אי פריון של האבות אנחנו לא מוצאים. אברהם אין לו בנים, לוקח את הגר, והנה, יש לו ילדים. יצחק ורבקה, זה באמת, יש איזשהו אי פריון שאנחנו לא יודעים, אבל יעקב ורחל כנ"ל. הנה, יעקב לוקח את לאה ואת השפחות, ואנחנו רואים את זה בתור מוטיב נשי. ובאמת, נשים, הנושא של פריון הוא משהו build in בנפש האישה. כן, ברור. אני רוצה לחזור איתך רגע לפרשה. ראובן, בנה הבכור של לאה, הולך בשדה ומוצא דודאים ומביא ללאה. עכשיו, רחל רואה את הדודאים, מתחננת לאה, תני לי את הדודאים, בתמורה אני נותן לך גם את יעקב ללילה. מה העניין הזה עם הדודאים? מה זה הדודאים הזה? לפי המסורת לא ברור בדיוק מה זה היה, אבל אנחנו יודעים שלאה היה לה מה שנקרא עקרות משנית. זאת אומרת, היא ילדה והיא פתאום יצרה מילדת, ככה כתוב. זאת אומרת שגם לאה אימנו, גם היא סבלה מאיזשהו סוג של אי פריון, והיא כל כך רצתה להתחבר לצדיק, כל כך רצתה להיות אם הבנים, שהייתה מוכנה לעשות הכל, אפילו להשפיל את עצמה. אז פה היא מבקשת מעין סגולה כזאת, בעצם כדי להתחבר לצדיק וללדת בנים. האם אנחנו יודעים בדיוק מה היה שם? לא. זאת אומרת, דיברנו על זה קודם, את יודעת, על אפרופו לאה, שעברה חיים מאוד מאוד קשים, ובסופו של דבר, הבנים שלה מפארים את 12 השבטים. נכון. לאה היה לה תפקיד חשוב, היא לא סתם נקברה עם יעקב אבינו, היא בעצם האם האולטימטיבית, ורחל היא האם הדרך, אבל מי שבעצם בנתה את שבטי ישראל זה לאה. אז ברמת מוכר. הפריון, זאת אומרת, דברים שאנחנו רואים, רגשות שאנחנו חווים, משפיעים על מידת הפריון. יש קשר בל ינותק בין הגוף והנפש בכלל אצל האישה, בוודאי בנושא של הפריון והלידה, זה משהו שאי אפשר לחלוטין לנתק בינינו. ובאמת אני חושבת שזה מאוד חשוב לפני שאישה יוצאת למסע הפריון שלה, לצייד אותה באמת בחוסן תודעתי, כדי שהיא תרגיש שהיא יכולה לצלוח כל מסע בטוב, באופטימיות, ולא ליפול כל מיני ככה דאגות ותעתועים בדרך, כי צריך הרבה כוח כדי לשאת
בעול הזה של האי-פריון. כן, את יודעת שקראתי שמדינת ישראל נמצאת במקום הראשון בעולם בטיפולי פוריות וגם בבדיקות במהלך ההיריון. כן. מה את חושבת? למה אנחנו ככה? איך הגענו לטירוף של הבדיקות האלה? אז זה שני נושאים שונים. באמת לגבי האי-פריון, אני חושבת שזה הגיוני, כי אנחנו עם סגולה, הקטע של מצוות פרור והוא מבנה ב-DNA שלנו. יכול להיות שגם יש לנו סך הכל את הטראומה של השואה, ואת הנושא הדמוגרפי שהוא בנפשנו, ואנחנו אוהבים ילדים, וטוב שכך. לגבי הנושא השני של הבדיקות בהיריון, זה כבר משהו קצת יותר מורכב. במגזר החרדי, נכון, הם לא בודקים. גם בזה יש בעיה, זאת אומרת, צריך את דרך המלך. אני חושבת שהסקרנות המוגזמת הזאת וההתייחסות המדיקו-לגלית לכל הנושא של הריון, שזה בעצם מסע מאוד פיזיולוגי ונורמלי, הוא לא כל כך טוב לטובת האישה, בטח לא לנפש שלה, היא עוברת כל מיני בדיקות וחקירות. ושינויים פיזיים והורמונים ובלגן. כן, והבדיקות לא מוסיפות לה הרבה, ובנשים בסיכון נמוך, בנשים צעירות, חבל עליהם, חבל על כל הקטע הזה. תודה רבה, דוקטור חנה קטן. אנחנו נצא כעת להפסקת פרסומות, ואחריה יהיה כאן דוד דאור, שיבצע איתי נאמבר מיוחד לכבוד השבת, וגם הסטנדאפיסטית מיכל לויטין תיתן לנו את הפרשה מזווית מעט אחרת. אל תלכו לשום מקום, כבר חוזרים. תודה שחזרתם אלינו. עוד מעט הסטנדאפיסטית מיכל לויטין תצטרף אלינו, אבל עכשיו אני רוצה להגיד שלום לחבר יקר, הזמר בעל הקול השמימי דוד דאור. מה שלומך, ידידי? אהלן, גיא יקר. בסדר, תודה, שמח להיות כאן. בהצלחה בתוכנית. תודה, תודה, תודה. פרשת ויצא? כן. קראת? קראתי, למדת? ודאי. למדתי. התכוננת? תלמיד טוב. כן. מה לקחת משם? שני דברים, האמת. דבר ראשון, כוחה של אהבה. אני בן אדם של אהבה, לא יעזור כלום. נכון. אני חושב תמיד שכאילו... אתה הכי כזה. האהבה תנצח. ואני לא מכיר הרבה אנשים שיחכו 14 שנים לאהבת חייהם, אבל כשזה זה, אז אתה יודע כנראה כשזה זה, ויעקב חיכה, וזה, תשמע, זה מטורף. מי מחכה 14 שנים? זה לא נורמלי. זה לא נורמלי. כאילו, מה הוא עושה? אני לא מבין. אהב. מה הוא עושה? אהב. כאילו, הוא עבד בלאהוב. אתה יודע, לפעמים כשאתה ממש אוהב, אז גם זמן ארוך נראה לך זמן קצר מאוד, כי אתה כל הזמן הפסוק, קמה, בדיוק. כימים אחדים. בדיוק, כימים אחדים. ודבר שני, יעקב הוא לכאורה... מבין שלושת האבות שלנו, הוא הבכיר באיזשהו מובן. ממנו יצא עם ישראל, הוא היה במידת התפארת, אתה יודע, בספרת התפארת, שידע לעשות את כל הבעל הוא לקח מסבא של אברהם את החסד. לקח מיצחק את מאבא יצחק את הגבורה. איזן אותם. אבל תקרא, לכאורה צדיק אומות עולם, לא לכאורה למעשה, איזה חיים קשים. אחי, מה זה? אוקיי, אתה צדיק אומות עולם, אתה לא איזה צדיקון, אתה לא איזה... צדיק אומות עולם. עשיו, עובדים עליו, לבן... משגע לו את השכל, כן? עושק אותו. ממש. מביא לו את לאה. רחל, הבת שלו, דינה, נאנסת על ידי בני שכם. תחשוב, איזה חיים יש ליעקב? איזה מין דבר זה? זאת אומרת, אתה אומר, האבא שלנו, הצדיק, שכולנו רק שואפים להיות באורו, בעצם החיים שלו קשים בטירוף. והוא לא מתלונן. הוא לא מתלונן. ולא רק שלא מתלונן, הוא יודע לראות בראייה הרבה יותר רחבה. אנחנו, זה מה שאני למד בכל אופן מהפרשה, אנחנו כל הזמן בחיינו כאן, חס ושלום, קורה משהו לא טוב. קוראת איזושהי מצוקה. אפשר אנחנו מגיבים, אפשר אנחנו שופטים. אתה מרגיש, מה זאת אומרת? כוחי ועוצם ידי, אני יכול לשנות, אני יכול... חכה. הקדוש ברוך הוא טוב ומיטיב. הרבה פעמים הרב קוק אמר שכשמגיע לך איזשהו קושי, זה כמו מלח. אם אתה אוכל סתם מלח, זה מגעיל, אתה לא יכול לאכול אותו. אבל קח תפוח אדמה, שים עליו טיפה מלח, איזה טעם נהיה. תענוג. נכון? קח תירא, שים עליו מלח, זה משהו אחר לגמרי. אז נכון שיש דברים שנראים לנו קשים. אבל אנחנו לא יכולים לראות את הפרספקטיבה הרחבה. אנחנו לא מביטים בעיניו של הקדוש ברוך הוא על מה שקורה. כן. ודברים שנראים לנו היום נוראים, בסופו של דבר אומרים שבעזרת השם, כשיגיע המשיח, אנחנו נצחק. כי אנחנו נראה את התמונה, ואני, וואי, זה קרה בגלל זה, וזה קרה בגלל זה. עכשיו אני מבין. אם אתה חי עם אמונה כזאת, אתה חי כמו יעקב. אתה לא סובל, הוא לא באמת סבל.
עבד 14 שנה, הוא לא סבל, אתה לא שומע אותו מתלונן. אתה יודע, דיברנו על זה קודם, גם כשהוא בא ללבן בסוף, הוא לא נכנס בו, הוא לא אומר לו שום דבר, הוא לא כועס עליו. הוא שואל אותו, מה עשיתי לא בסדר, דבר. נכון. הוא מבין שזה רצון השם, והוא מבין שהוא חלק מהתמונה. ואנחנו עם ישראל, העם שיצא ממנו, אז נכון שקשה לנו. קשה לנו בטירוף עכשיו. כן. אנחנו מרגישים, אני מניח, לפחות רובנו, איזושהי שנאה, איזושהי אלימות, איזשהו משהו שקורה, שאתה אומר, אני לא מבין, אני הרבה פעמים מוצא את עצמי, צופה בחדשות, ואומר, מה, הם לא מבינים כאילו מי צודק ומי לא צודק, הם לא מבינים שיש פה עוול, כי כל אחד רואה את צדקת הדרך שלו, כל אחד מסתכל בעצמו, באגו שלו. אני, בקטנותי כאדם, לא יכול לראות את התמונה הכללית. אני מקווה שיגיע מהר היום הזה שבו אנחנו באמת נראה את התמונה. וגם, אתה יודע, אם מסתכל על יעקב, אפרופו מה אתה אומר, זה יפה, כי כאילו, יש את הלונג שוט, כן, את התמונה הכללית, שהמצלמה נפתחת ורואים את כל התמונה. ואנחנו מאוד עם הדברים קרובים אלינו. ואם אני מסתכל על כל התהליך שהוא עושה, יש בו משהו נורא של תהליך. הוא בן אדם שנותן לתהליך לקרות. נכון. תחכה 7 שנים, הוא מאמין בדרך, הוא מאמין בדבר הטוב הזה. כאילו לא עוצרים, אנחנו יש לנו כאילו סטופר, אנחנו חיים בעידן האינסטנט. מה זאת אומרת? הכל עכשיו, מיידי, ואם הסיפוק יגיע בעוד 3 דקות, זה כבר מאוחר מדי. כמו בשירים, כמו שעושים לנו אפילו במוזיקה. תקצרו, כי יותר מ3 דקות זה, אתה יודע, אנחנו לא יכולים להכיל. הרי זו שטות גמורה. הוא אומר, לא, אף אחד לא יכתיב לי את הקצב. יעקב, בקצב שלו, שנים. אבל הכל בסדר, הוא רואה את התמונה. לגמרי. תגיד לי, בוא נדבר קצת עליך. יאללה, בוא נדבר עליי. אתה בשנים האחרונות עושה יותר מוזיקה יהודית, נכון? יותר שירי קודש? ב10 שנים האחרונות, מאז מותו של אבי, אז התחלתי להתעסק בפרויקט שנקרא שירת רבים. זה פרויקט שבו אני אוסף תפילות מכל הסגנונות, מכל העמים, כור ההיתוך המופלא הזה שנקרא ארץ ישראל. וכשאתה אומר מהרגע שאביך נפטר, זאת אומרת, זו הייתה נקודה שפתאום עוד חיבור לשורשים, לבית הכנסת, לטקסטים? אני בא מבית מסורתי, מאוד דומה למה ששרון דיבר לפני כן, שרון גל, יש קידוש ושמירת שבת והכל, אבל אני לא למדתי את עומקן של הדברים, או תומקם של הדברים, עד שלא עברתי איזשהו תהליך, ופתאום הלכתי להתפלל בבית הכנסת, כמנהג המקום אחרי מותו של אבי, במקרה הבית הכנסת שמול ביתי, במקרה שזה לא מקרה, זה רק מה השם, כי זה היה של יוצאי לוב, ופתאום כל המנגינות... איך יצא לך מול הבית, זה דלוב. רחוב גלבוע, אתה חוצה את הכביש. זה מזליקו. נכון, ופתאום אני אומר, וואי, אני מכיר את זה. אבל כשאתה נמצא בתחושה מסוימת אחרי אובדן, אז כמובן שזה נופל על מקומות אחרים. זה נופל על בלוטות מאוד של רגש. אמרתי, למה לא לקחת את הדבר המופלא הזה? נכון. לחבר אותו, לאבד אותו up to date, כמו שנקרא, ולהכיר אותו גם לילדים שלי ולדורות הבאים. וזהו, והתחלנו היום, ברוך השם, זה כבר פרויקט, זה כבר שירת רבים 3, ותודה לאל, הצלחה גדולה בארץ ובעולם. פלטינה, תקליט פלטינה, אמרת לי. פלטינה 3 כבר פלטינה, כן, תודה לאל. אבל אתה מופיע עם זה גם בכל העולם, נכון, עם החומרים האלה. ואני חושב שזה הכוח שלנו כישראלים, כל הזמן מחפשים מוזיקה ישראלית. זה האוצר שלנו. בינינו פופ ורוק, וכל מיני דברים כאלה כבר נעשו, ואין מה לעשות, רוק באנגלית יישמע תמיד יותר טוב, וגם פופ. אבל זאת המוזיקה שלנו, וכששומעים אותה בעולם, אנשים כמו פיטר גבריאל, אנשים שהם כאילו מוזיקאים, מביני דבר. מה, שמע פיוטים כאילו? כן, כן, הוא שאל אותי מה זה לך דודי, הוא חושב שאני כתבתי את השיר הזה, אבל זה מדהים. איזה נוסח עשית לו? הירושלמי, לך דודי לקראת קלה, פני שבת, ופטריק עשה שם עיבוד מדהים. והופעתי עם השיר הזה בכל העולם, וזה מראה באמת העוצמה שמה שריגש את אבותינו כל כך הרבה שנים, יכול לרגש גם אנשים אחרים. אנחנו השורש, חביבי. נכון. היית גם שופט בעונה הראשונה של הפייטן, התארחתי שם. נכון. ראיתי אותך, היית כל כך... מקצועי. האישיות שלך הייתה מאוד נוכחת שם. באמת? תודה רבה. כן, כן, בשקט שלך, בחוכמה, בניסיון שלך. גם היית נורא רגיש למתמודדים, איך להגיד להם את הדברים. הייתה לי בעיה, אני מודה שפנו אליי בעבר גם מתוכניות אחרות שיש בהן את העניין שלה לשפוט, וזה לא הרגשתי עם זה נוח, ולא כל כך הסכמתי. כי אמרתי, מי אני שנשפוט? וגם אתה יודע, אתה בעצם פה לוקח חלום של אדם, והוא חלם אותו ממשהו ילד, ופתאום אתה, על פיך יש רק דבר, אם הוא מתאים או לא מתאים. אבל כשהציעו לי את התוכנית כאן, בערוץ הזה, שאני חושב שהערוץ הזה הוא אלטרנטיבה מופלאה להרבה דברים שקורים בארץ, אמרו לי, תשמע, זה בטוב, וזה מוזיקה. זאת אומרת, לא הגיעו אנשים שלא יודעים לשיר. כל מי שהגיע היה זמר ענק. אני רק אמרתי את דעתי, האם הוא יכול לעמוד בלי מיקרופון בבית כנסת ולשיר ולרגש אנשים, עדיין קולו מדהים ויפה, אבל מי יכול לעשות זה הכי טוב? זה הכל. היה מקסים, אני כבר מחכה לעונה השנייה, ולא רק אני. לפני שאנחנו הולכים לשיר שיר, אני רוצה שתכיר את מיכל לויטין. אהלן מיכל. שהיא באה לתת לנו את הזווית שלה על פרשת השבוע, הזווית הקומית.
שלום, נעים מאוד. נעים מאוד, בהחלט. מה העניינים? מצוין, ברוך השם. פרשת ויצא. חתיכת פרשה. כן, כן, כן. אתה יודע, רק המילה ויצא מעוררת בי מיליון רגשות. לא רק בגלל כל היציאות שתכננתי לעצמי, ואיך אומרים, לא יצא. ולא רק בגלל שבעלי יצא לטיול בחול עם חברים, ואני מפרגנת לו. אפילו שלחתי תמונה עם החברים שלו, אתה חייב לזהות אותו. חמוד. רוצה לראות? איפה? כן, יש תמונה? בוא נראה אם אתה מזהה אותו. תמונה של בעלה של... הנה, בבקשה, טור שלישי, 145 משמאל. אל תאמיני לו, לא שם. מתמקד, עם המשקפיים השחורים. אחלה רעיון. זקן שחור וכובע. ממי, יש, דש. מצאת? בקזינו תודה. בטח אני מה זה בפראג. רגועה, ראיתי את זה כן. ואין, נרגעתי. שעשה חיים באמת, אני מפרגנת לו, אז הוא שם. ואני פה, זו שצריכה להוציא את 6 ילדינו המתוקים והחמודים בבוקר לבית הספר חמסה. לבד. זה לא חמסה, זה 6. סיטה, כן. כן. לא, חמסה על הסיטה. זה לא ככה, זה משפחה קטנה בסך הכל. אני גדלתי עם עוד 8 אחים. אתה יודע, זה, אנשים חושבים, 6 ילדים. תכף שהיה לי את הבכורה, היה לי בהרבה יותר קשה. שהייתה לבד בבית, ילד אחד, זה כמו 10, צריכה להעסיק אותה 24/7, לאתגר אותה. עכשיו, ברוך השם, זורם, איך אומרים? הם לבד, הם ישנים לבד, מה זה לבד? ביחד, כן? משחקים ביחד, אוכלים ביחד, יש משהו בהרבה יותר... הם מכסחים אחד את השני ביחד, זה בעיקר. ברור. רק אהבה, הם דורשים כל אחד לחוד, מתוקים. אבל יש משהו בהרבה יותר זורם בטיול קבוצתי, בגידול קבוצתי. אתה יודע, זה... כן, כן, ברוך השם. תכלס, הם באמת מחנכים את עצמם. ברוב מחנכים את עצמם. אומרים את זה הרבה, כן? הם מגדלים את עצמם. לפעמים אני רק הורסת. באמת, אני מרגישה, במיוחד בלחץ של הבוקר, שאני רוצה שהם אצלנו יצאו זה לא- כבר לבית לא ספר. לא, אצלנו. אצלנו זה לא עובד. לא עובד, כמה יש? קשה. זה 3, זה קשה, אתה מבין? זה כל אחד יש לו מלחמת לא אגו. מחנכים את עצמם. 6 זה כבר כולם מורידים צריכים עוד פרופיל. 3, דוד, עוד איזה 3, עוד 3 יצילו את המצב, כן. עוד 3 יצילו, בהחלט, בניסיון עוד 3. כולם מנמיכים פרופיל, אתה יודע, זה הכל כזה ביחד כזה, אז יש משהו יותר רגוע בקבוצה. אתה יודע, בבוקר בלחץ, שאני רוצה שכבר יצאו כבר, יש קטע של עיבוד שלי, אתה מנסה להיות נחמד, כי לא לפרק את החבילה, אתה יודע שאף אחד לא יתפרק וזה עם חיוך, אתה יודע, כמו עצבים ושליטה כזה, כמו שאתה עולה על האנקונדה בלונה פארק, משהו שאתה מרגיש חוויה חוץ גופי כזאת, שהגרון עולה למעלה והרגליים מתנתקות, כאילו אין קשר כזה, אתה מרגיש שאתה מתנהל במשהו אוטומטי כזה, הפוך, לא, האנקונדה בעצם הלב יורד למעלה. גם זה מסתובב, זה מתערבל. הכל ביחד. איזשהו שלב שהם כבר ארוזים, מוכנים, חנותים, והם כבר בכיוון הדלת, ואני כבר רוצה לנעול בחזק שלא יתחרטו, וחיוך קטן, ביי מתוקי, אתה יודע, את החיוך העדין הזה, אתה יודע שהכל בסדר, הכל בסדר, ואז מגיע תמיד איזה ילד אחד, זהו, אמא, אפשר ממתק קטן, מלכודת דבש. אם אמרתי זהו, אמרתי כן, שלום, כולם חזרה הביתה, גם אני רוצה ממתק עם הקלפילית הנהנה, הקרבולית הזה, זה מציץ לי, מגרד לי הגרב, אין, זה מתחיל, לא נגמר, ואז מגיע משהו שמפוצץ אותי, אמא, אז קחי אותנו באוטו. מה באוטו? 5 דקות הליכה, תלכו ברגל, מפונקים. בשביל זה בדיוק יש פרשת ויצא, איך שאני אוהבת. נפתח במסר החשוב, ויצא יעקב מבאר שבע, שזה כבר סוף העולם. לחרנה, ברגל, מתוקים, יצא ברגל, הלך ברגל, כלום הוא לא לקח. במקל הוא לקח, הלך בקלילות, הלך בשמחה, היה לו ביטחון בהשם. חמודים, עזבו אתכם, טרמפים, עזבו, תלכו כבר, לא אמרתי לכם, את באר שבע ולא את חרן, לכו לבית ספר, תעזבו אותי. תודה רבה, מיכל לויטן. תודה רבה. ועכשיו, בואו ניכנס יחד לאווירה של היום המיוחד הזה. ואין כמו שיר לשבת שיעזור לנו, והפעם עם דוד דאור. שיר כל כך יפה. תודה רבה. ומרגש. לא גבה ליבי ולא רמו עיניי ולא הילכתי בגדול
ממני, לא גבה ליבי ולא רמו עיניי, ולא הלכתי בגדולות ובנפלאות ממני. אם לא שיוויתי ודוממתי נפשי כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי, יחל ישראל אל אדוני מעתה ועד עולם, מעתה ועד עולם. לא גבה ליבי ולא רמו עיניי, ולא הילכתי בגדולות ובנפלאות ממני. איזה יופי. אז תודה רבה לכל האורחים שהגיעו לכאן. אני מקווה שהעברנו לכם שעה של כיף ונחת רוח. אז נתראה כאן בשבוע הבא. בינתיים שתהיה לכולנו שבת שלום ומבורכת. תודה גם לך, דוד יקר. תודה רבה לך. איזה שיר יפה.